היום בשיחה על מה שקורה ביידיש בימינו, ואני אזכיר שני דברים. לפני שאנה הצטרפה, אמרתי שיש גרמני מגרמניה בקולון, ששואל אותי שאלות על יידיש, זה כבר חודשיים, ואני עונה לו. אז הוא שאל שתי שאלות. מה מעמדה של יידיש כיום במדינת ישראל? מה קורה עם יידיש במדינת ישראל? ואני עניתי לו אתמול, באימייל. אבל לפני שאני אנסה להיזכר מה עניתי לו, האם יאיר ושלמה ואנה, אף על פי שהיא בפולין, ואדם, יכולים להגיד משהו על זה, כפי שהם רואים את זה? יאיר, אתה רוצה להתחיל? מה קורה היום עם יידיש בישראל? מה שקורה שהחרדים וקבוצות מסוימות משתמשים בזה בשימוש יומיומי, כשפה חיה, אבל האוכלוסייה האחרת לא משתמשת בזה, אלא במוסדות אקדמיים, או מישהו מדבר עם איזה קרוב או משהו כזה. ובעצם אפשר לומר שהשפה הזאת מוזנחת מאוד בישראל. כן. אני רואה, לפחות בחוגים החילוניים שלי. בלה הצטרפה עכשיו לשיחה גם כן. שלום. שלום בלה, לפי התשובות, בלה תשמע על מה אנחנו מדברים כרגע. שלמה, מה אתה אומר? מה קורה עם יידיש לפי דעתך היום בישראל? א', אני מסכים עם יאיר בקשר להגמוניה שיש לחרדים על היידיש, אבל אני חושב שזאת יידיש נטולת דקדוק, זאת אומרת, זאת יידיש עוברת מפה לאוזן, אינני בטוח שיש לה חוקים כפי שיש לחומר הכתוב, וגם שם היא הולכת לפי דעתי ונסוגה לטובת העברית, כי גם שם כבר מתחילים לדבר עברית. עכשיו, מהצד השני, יש איזושהי התעוררות אולי, יש בית שלום הלחם ויש יידיש שפיל, זאת אומרת, יש כמה מוסדות יידישיים שאינני יודע בדיוק מה היקפם ומה מידת השפעתם. כן. אדם, אתה מקליט, נכון? לא. יש בוורשאו, סליחה. רגע, אדם, אמרת יו? כן, סליחה. זהו, לא, אני שואל בעברית, אז אני לא מצפה. אוקיי, אנה, מה את אומרת? אני רוצה לדבר שבוורשאו יש בזומר קורס, יש הרבה אנשים מישראל, זה לא עכשיו, זה קורונה, אבל זה לפני, כל שנה בזומר קורס בוורשאו יש הרבה אנשים, young generation, מאמריקה, מישראל, מלונדון, איזה גיל? איזה גיל? כשאת אומרת young people, מה הגיל שלהם? What is their age? It's no, younger than me. It's the student, it's the between 20 and 35 years. Okay. A lot of. גם עכשיו זה היה זומר קורס אונליין בוורשאו, זה היה, זה הרבה אנשים, the young generation also want to study. And it's more generation in America, ככה in Israel, אבל בישראל, למשל, כמו אני עובדת בישראל, בארכיאולוגיה, זה, אני לא, I didn't meet people who speak Yiddish. There was problem.
לא The פגשתי... young generation, in my age, they have the grandparents, they spoke, and the parents, and they don't understand only just they have in the zikaron, in the memory. זהו. אוקיי. תודה. אדם, מה אתה אומר? מה קורה עם יידיש במדינת ישראל? עם יידיש במדינת ישראל? יש את התוכנית רדיו, יידיש רדיו, עם אברום מזקס. ומיכאל פלזנבאום. כן, ומיכאל פלזנבאום. יש פה ושם נגיעות של רומנטיקה בתוכניות הבוקר ודברים כאלה. יש את בית שלום עליכם, יש פה ושם כל מיני מוסדות שנפתחים. אני הייתי מנחש שהתרבות קיימת כמו איים בחברה, אבל היא לא... כלומר, בעיניי האמירה על הרנסנס של היידיש היא פשוט, לפי מה שאני שומע, לפחות קיימת בערך 30-40 שנה, אבל... wishful thinking, אתה אומר. wishful thinking כבר 40 שנה. כלומר, זו הבעיה. כן. אבל אני כן חושב כלומר, אני יודע שבחברה הציונות הדתית, לדעתי, ואני אולי מכליל כי אני לא מגיע ממנה, יש מצד אחד רומנטיקה, מצד שני אמירה שזו שפה גלותית, שזה בעיניי אמרה מהממת ומאוד מעניינת. מהממת לטובה או לרעה? לרעה, וזה מעניין מאוד בעיניי. למה זה מעניין? כי זה מצביע על איזושהי תפיסה הגליאנית, שאנחנו בכיוון מסוים לקראת הטוב העליון, וברגע שהוקמה מדינת ישראל, אנחנו צריכים לשכוח את העבר. זה נראה לי מאוד מעניין בהקשר הזה. בעולם החילוני, יידיש לרוב נתפסת כשפה היא שלהם, של החרדים, של האחר. אבל יש פתיחות, אני חושב, לגבי הדברים האחרים שמתלווים לשפה. טוב, תודה. אז אנחנו שמענו... בלה, מה את אומרת? לפי דעתך, מה קורה עם יידיש במדינת ישראל מימינו? אני צריכה להתחיל קצת אחורנית מימינו אנו. כן. אני נולדתי ב-1950, הוריי שניהם שורדי שואה, עברו מסלול מלא, מה שנקרא, והם הכירו בעצם על האונייה בדרך לישראל, והגיעו לישראל ב-49, הם דיברו ביניהם יידיש, ובעצם, כשאני נולדתי, השפה הראשונה שאני שמעתי, זו הייתה השפה שהם דיברו ביניהם, אפשר להגיד שזו הייתה בעצם שפת האם שלי יידיש, אבל מה? בגלל, בטח הזכרתם את זה כאן, האנטגוניזם הקשה שהיה בתחילת שנות ה-50, אולי אפילו... לא הזכרנו כדי לא להתעסק ב... אוקיי, אז בכל אופן, אבל יודעים, כולם יודעים על מה אני מדברת, זה באמת נחשב לשפה גלותית וכבדה ולא מתאימה. אז ההורים שלי, איתי קודם ואחר כך עם אחותי ואחי שנולדו אחריי, דיברו איתנו עברית, והמשיכו לדבר ביניהם יידיש. עכשיו, מה שיצא הוא שקודם כל, אני מה שנקרא שומעת יידיש, אני מבינה יידיש מצוין, אבל גם מכיוון שלא תרגלתי אותה, וגם מכיוון שגדלתי בצד היחס המזלזל והקשה ליידיש, עד היום מאוד קשה לי לדבר, ואני כבר כמה שנים טובות נמצאת בלימודי יידיש, ועדיין לנהל שיחה מאוד מאוד קשה לי. זה מצד אחד. מצד שני, אני באמת רואה, רנסנס זה מילה גדולה, אבל אני רואה התעוררות בקרב הדור, גם הדור הצעיר וגם בני גילי. למשל, באזור שאני גדלתי בו, שזה עמק יזרעאל, יש מוסד כזה לגיל שלישי, שהתחיל להכניס חוגים ביידיש, ויכול להיות שאני אפילו אעביר שם איזשהו קורס. זה מוסד, מה שמו?
דורות בגלבוע. מטעם מי? איזה מפלגה או איזה... זה בעצם עמותה ששייכת למועצות האזוריות המקומיות, עמק יזרעאל, גליל תחתון, עוד כמה שאני לא זוכרת את שמן. מתי המוסד הזה קם? כבר לפני איזה 20 שנה, משהו כזה. בהתחלה זה היה לאנשים ממש זקנים כאלה שבאים בכיסאות גלגלים ועם המטפלים שלהם, ועכשיו בני ה-60 פלוס באמת נוהרים לשם, כי הם מציעים פעילויות מאוד מגוונות ומאוד מעניינות, ולהפתעתי התחלתי לשמוע שיש שם הופעות ביידיש וכן הלאה. שאלתי אותם אם יהיו מעוניינים שאני אעביר איזו סדרה בזום כמובן, של הרצאות על ספרות יידיש, עוד לא עשיתי תוכנית, אבל אמרו לי כן, בשמחה וכן הלאה. עכשיו, זה דברים מהסוג הזה, איך אומרים, זה מלמטה, אבל זה בכל הארץ, זה לא רק במקום שממנו אני מגיעה. אז איך אומרים, רנסנס זה מילה גדולה, אבל יש עניין. אוקיי, אני שמעתי בעיון, כל אחד מכם הביא קצת זווית אחרת של מה שקורה עם יידיש בארץ, ואילו הייתי שומע רק אתכם ואני לא יודע כלום, הייתי אומר שקוראים כל מיני דברים. ואותו גרמני מקולון בגרמניה, ששאל אותי שתי שאלות, והראשונה הייתה, מה קורה, מה הסטטוס של יידיש כיום בישראל? עניתי לו אתמול, אין לפניי האימייל שעניתי לו, אני רק אגע בנקודה אחת שלא שמענו אצלכם, ולמה שנשמע, כל אחד רואה את זה בזווית אחרת. אני מסכים עם בלה שבנסנס זוהי מילה גדולה, אני מסכים עם אדם שכל העניין של תחיית יידיש, ויש הרבה wishful thinking לגבי מה שצריך לעשות עם יידיש ומה שקורה עם יידיש, אבל אני עניתי לאותו אדם שהוא לא יהודי, הוא רופא, ועד היום אני לא מכיר אותו אישית ולא את המוטיבציות שלו, אבל הוא כנראה מעוניין באמת לדעת מה קורה. אחת התשובות, אמרתי לו קודם כל שהעסק מסובך, אי אפשר באימייל קצר, ואני ודאי לא הייתי נכנס לכתוב טרקטט על זה בתשובה למישהו שאני לא מכיר, אבל אמרתי לו שאחד התופעות המעניינות של מה שקורה עם יידיש כיום במדינת ישראל, ולא רק כיום, אלא בכלל, וגם כיום, הוא שאל אותי את השאלה, כי הוא ביקש ממני שאני אמליץ לו על מאמר שקשור ליידיש. ואז המלצתי לו על המאמר היחיד שאני מכיר, שבמקרה או שלא במקרה, אני כתבתי אותו, אולי כבר הזכרתי אותו, ארץ ישראל, מדינה וחזון מדינה בספרות יידיש עד להקמת המדינה. ובמאמר הזה אני ניסיתי להפריך מה שכמה מכם הזכירו עכשיו, שבתודעה פה בארץ יידיש היא שפה גלותית. איך ניסיתי להפריך את זה? פשוט מאוד, על ידי כך שאני הבאתי ביבליוגרפיה, או הסתמכתי על ביבליוגרפיה של כ7 עמודים, של סופרים בספרות יידיש, והוכחתי, אני חושב, שהרעיון של עתיד לארץ ישראל, החזון של מדינה יהודית בספרות יידיש עד 48, לא אחר כך, עד שזה הופיע, לא אחרי שזה הופיע, קיים בספרות יידיש החל מתקופת חיבת ציון, החל משלום עליכם שהיה תעמלן בשנות ה-80 הכי
פעיל למען חיבת ציון, וכלה בחיים גרדה, בסופרים מודרניים של המאה ה-20, לפני הקמת המדינה. הוא קרא, אותו רופא מגרמניה, את המאמר. המאמר הוא באנגלית. אני העליתי אותו בזמנו לאקדמיה אדו באתר שלי, אבל הוא יופיע תוך, אני מקווה, חודש בגיליון, הוא יופיע באנגלית, בגיליון העברי של כתב העת לפולקלור יהודי בשם ידע עם. והוא קרא אותו רופא מגרמניה, ואז הוא, בעקבות קריאת המאמר הזה, הוא שאל את השאלה על הסטטוס של איש כיום במדינת ישראל. עניתי מה שעניתי, אבל הוספתי אספקט שלא שמעתי אצלכם, ואף אחד לא כותב על זה, והאספקט הזה לגבי הסטטוס של יידיש, היה שקודם כל, סיפרתי לו מה שדיברנו לפני שהתחלנו, לפני 6, שאני נכנסתי לגוגל, כתבתי יידיש וקיבלתי 40, לפני אתמול, 41 מיליון תוצאות. כאשר אדם לפני חצי שעה נכנס, הוא קיבל 43 מיליון תוצאות. ואני כתבתי לו את זה, כי רציתי להסביר לו שיידיש, כמו שאולי פעם אמרתי לכם, קודם כל זוהי World Literature, ספרות עולם, מכיוון שכתבו וכותבים אותה ב5 קונטיננטים. כן? בכל קונטיננט יש סופרים, אפילו היום, סופרים שנולדו אחרי השואה, שכותבים שירה ביידיש וגם ז'אנרים אחרים. ואז אמרתי לו, יידיש גם הגיעה עם העליות לארץ ישראל, אבל במדינת ישראל יש ייחוד לסטטוס של יידיש, ולא משנה מהו כיום, אבל הרי קיימת מודעות, כפי ששמענו מכם, לקיומה של יידיש, יש חוגי לימוד באוניברסיטאות, יש עוד אנשים שמדברים, אבל המיוחד הוא שיש בתרבות יידיש מה שאני קורא אוניה פרסונליס, ועל זה כתבתי באותו מאמר, ואותו רופא קרא את זה באנגלית, ובאוניה פרסונליס התכוונתי שיידיש כתרבות וכשפה וכספרות רבויה באלמנטים מהשפה העברית, מהלשון העברית ומהתרבות העברית. ואמרתי לו שאלה שעוסקים ביידיש ובאלמנט העברי בתוך יידיש, ובסוגריים אני אומר, עוסקים בזה מעט מאוד לצערי, אבל אלה שעסקו בזה, והיום בקושי עוסקים בזה, טוענים שהאלמנט או האלמנט העברי, מילים מן הווקבולר העברי שהתאזרחו בתוך יידיש, כפי שראינו בפגישות שלנו מההתחלה, האחוז של מילים עבריות, כולל כמובן האסוציאציה, דנים שונים בין 20% ל8%. מכיוון שהמחקר הזה בחיתוליו לדעתי, אני באמת מצפה שבעתיד יבוא מישהו שמכיר את שתי השפות, וידבר על שני הכיוונים. עד כמה חדרה השפה העברית ותרבותה לתוך היידיש, ועד כמה, וזוהי תופעה ידועה, יידיש חדרה
לדיבור ולספרות העברית. אבל אמרתי לו עוד דבר. אמרתי לו שמה שקורה במדינת ישראל הוא ייחודי למה שקורה ליידיש במדינת ישראל. ומהו הדבר הייחודי? שאם מה שאני קורא אוניה פרסונליס, זאת אומרת שהשילוב ביידיש לעברית בתוך לשון ותרבות יידיש הוא שילוב אורגני. ומי שלא יודע תרבות עברית ולשון עברית לא יכול באמת להבין. אז במדינת ישראל, ברגע שהשפה הרשמית היא עברית, מי שיודע יידיש, אפילו ברמה פסיבית, וכמובן יודע עברית כי הוא אזרח מדינת ישראל, יש לו באופן טבעי, פוטנציאלית, הבנה גדולה ועמוקה יותר של שפת יידיש כשלעצמה ושל ספרות יידיש. ובפגישות שלנו דנו הרבה פעמים אין ספור, באלמנט העברי בתוך יידיש, ומה זה מוסיף וכיצד זה מעשיר את השפה ואת התרבות ביידיש. הוא שאל שאלה שנייה, אותו רופא מגרמניה. האם אותה אוניה פרסונליס בעברית ויידיש קיימת כיום בספרות יידיש? ובזה הוא שאל שתי שאלות. קודם כל, האם קיימת ספרות יידיש שנכתבת כיום? כן? הרי כשאנחנו מדברים על ספרות יידיש, בכל מקום שאתם תגיעו ותשמעו, מתכוונים לעבר. אף אחד לא עוסק האם ואם כן, מה נכתב כיום ביידיש. אז החלק הראשון של השאלה, כן, שהוא לא ניסח, אבל צריך לענות לזה. האם יש יצירה כיום ביידיש? והשאלה השנייה, שהיא השאלה העיקרית שלו, האם אנחנו, במידה ויש ספרות יידיש, האם האוניה הפרסונליס של השילוב של לשון עברית ותרבות עברית בתוך לשון וספרות יידיש, האם הוא קיים כיום? רוצים לעשות סיבוב? ואז אני אגיד לכם מה עניתי. יאיר, מה אתה אומר? זו שאלה כפולה. האם בכלל כותבים היום ביידיש, והאם רואים את השילוב של עברית ויידיש בתוך היידיש? אני לא מאמין שהיום בארץ כותבים ביידיש חוץ ממוסדות אקדמיים וכולו, כי זה גם עניין כלכלי. אני לא חושב שהוצאות ספרים רוצות להסתכן בהוצאות בשפה, כי הלא חוץ מיידיש יש גם רנסנס של לדינו וכולו. רגע, אני רוצה להבין, אתה טוען שחוץ מהכתיבה האקדמית לא יוצאים ספרים ביידיש בארץ? יכול להיות, לא שידוע לי. אוקיי. שלמה, מה אתה אומר? אני חושב אותו דבר. זאת אומרת, כשאני מסתכל אפילו בהצגות של היידיש שפיל, זה מחזור של הצגות ישנות. אני לא ראיתי, זאת אומרת, אני גם לא מכיר שום סופר יידיש שחי היום, שמדפיס ומוציא לאור מיצירותיו, אבל זה יכול להיות שזה הדבר המשקף את הבורות שלי. לא, עוד מעט תכיר. אנה? אני הבנתי ככה, אבל אני חושבת שעכשיו זה יש, יידיש זה כמו מודה, זה כמו עכשיו אנחנו בוורשאו, the new generation of the old Jewish, אנחנו צריכים לדבר יידיש,
גם בתרבות, we are so interesting, and it's like the now is the fashion. It's something like, wow, you speak Yiddish, wow, it's very impressive. למה את חושבת שאומרים וואו? מה פתאום אומרים וואו? Why do they say wow? Why is the fashion? Wow is the fashion because it's in Poland we have now, for example, we have the back to the culture and back to שורשים. יש הרבה אנשים, מצאתי שורשים יהודי. גם זה יש אנשים אוכף מתרבות יהודי, אוהבי תרבות יהודית, כן. כן, כן. אנה, רק יהודים או גם לא יהודים? אותו דבר. יש the fashion now. We have in Poland we have anti-Semitism, גם. יש הרבה, יש anti-Semitism. I feel it, I have the example. I cannot say to everyone my second name Rubinstein. I have two names, so not every time that I feel it. But the other way, for example, I am in the group to clean the cemetery, the Jewish cemetery, the volunteer. And we have so many people, not Jewish, they're cleaning the cemetery. They do everything. The Beit Knesset, the old Beit Knesset, they make the restoration. It's the two groups. יש the zwei Gruppen. We have the black and the white. It's to say sure. And wow, אני רוצה לשאול אותך, היית אומרת שבגלל אנטיסמיטיזם בפולין, יידיש כפשן זה מין אנטידוט לאנטיסמיטיזם? אנטידוט, כן, נכון, אנטידוט. יש האינסטיטוט מתרבות יידיש בוורשאו, עכשיו זה יש כמו אנטידוטום, נכון, אנטידוטום. יש לנו הרבה ספרים עכשיו, for example, now is the new published the old book of the Zinger. It's the fashion of the Zinger book. Yud Zinger, כן. נכון. It's antidotum, כן, it's the antidotum. יש לנו the antisemitism, the group, the black fascism, יש לנו. גם זה יש the group, כמו אנשים, זה לא יהודי כל. אבל זה... כן, כן, אבל זה יש הרבה אנשים צריכה לדבר יידיש, לדבר היברו, לדבר, יודע, מתרבות, נכון. אז מה שמעניין, לאור כל מה שאת אומרת, אפשר לנסח את זה בשפה של ימינו, שיידיש כמודה כיום בפולין, זה מניפסט פוליטי. כן, כן. נורא מעניין. אוקיי. בלה, אני כבר שכחתי מה אני שאלתי אותך. שאלת אם יש כתיבה עכשווית ביידיש. כן, לא, אם יש, ואם בכתיבה הזאת יש אוניה פרסונליס כמו בעבר, של עברית ויידיש כתרבות אחת. קודם כל, בתוך העברית יש, אני לא יכולה אפילו עכשיו לחשוב על המון דוגמאות, אבל כמו שאנחנו אומרים בעברית לפרגן, שזה בא מפרגניגן, יש הרבה מאוד מילים שעברו מהיידיש לעברית, וגם מהעברית ליידיש, למרות שאני לא יכולה עכשיו להביא... לא, בסדר. כן, אבל זה דברים, אלה דברים ידועים. אגב, גם אפרופו מה שאמרתי קודם, אז נזכרתי שכשהלכתי לגן הילדים במושב, אני גדלתי במושב, זה הייתה מושב רמת צבי, זה בעמק יזרעאל,
והייתה גננת צעירה, ישראלית מאוד, והיא באה בטענות אל ההורים שלי, למה אני לא יודעת שבעברית לצ'ייניק קוראים קומקום, כי אני אמרתי צ'ייניק. אז ככה אני למדתי איך להתייחס ליידיש, כן? זה, משם, זה זרע הפורענות, מה שנקרא. ודבר נוסף... את היית יכולה לענות לאותה מורה ביידיש, הקנישטין צ'ייניק. היום אני יכולה להגיד לה את זה, אז אני לא חושבת שיכולתי להגיד לה דבר כזה. ועוד משהו שסיפרו לי, שאני לא זוכרת מעצמי, משקפופרית הייתי תמיד, ובאחת הבדיקות עיניים הראשונות שעשו לי, הראו לי, לא ידעתי אותיות, אז הראו לי ציורים, והראו ציור של סוס, ואני אמרתי שזה חמור נבלה. כך. חמור נבלה? חמור נבלה, כן. למה? למה? כי במשק היה סוס, ואבא שלי, כשהוא היה מתעצבן עליו, הוא היה קורא לו חמור נבלה. שתבינו באיזה עולם מעורבב גדלתי. אוקיי, אבל לגבי היום, אז יש דברים, למשל, אני חושבת על הקברט של דוקטור אסתי ניסים, שיעד בירן, בטח חלק מכם מכירים אותו, אם לא כולכם. בבית שלום עליכם, כן. כותב דברים נפלאים, ממש, שהוא לוקח, הוא מתבסס גם על ספרות יידיש מודרנית, וגם על אקטואליה של היום, והכל ביידיש, והם מציגים את זה באמת בכישרון. אני לא יודעת אם כמה מכם היו בקברטים שהועלו בשנים האחרונות, אבל באמת מאוד מומלץ. יש ניצנים, שירי שפירא, למשל, כתבה לפני שנה, סיפור נפלא ביידיש, דריי אלמונס. קיבלה פרס מהרשות ליידיש. קיבלה פרס, נכון. וכמובן, את הפרס הראשון קיבלה ילדונת מאוד צעירה, אבל היא באמת יידישיסטית. אתל ניבורסקי, כן. היא לא כל כך ילדונת, היא כבר בת 18 עוד מעט. כן, אז היא הייתה בת 16-17 כשהיא כתבה את זה, ובאמת כישרון גדול. איך אומרים, יש התחלות, אולי יש עוד דברים שאני לא מספיק מכירה, אבל תקווה יש. אוקיי. חסר רק אדם? אני רוצה להוסיף עוד משהו קטן. כן, בבקשה. אני חושב שהומור יידישאי נחשב עד היום להומור טוב. אני לא יודע להגדיר את זה, אבל אותם בדיחות של ג'יגן בשום אחר, ושל אחרים מהסוג הזה, זה סוג של בדיחות שהוא שונה, למשל, מהבדיחות של הגשש החיוור. נכון. הומור יידישאי זוהי הגדרה קצת מבלבלת. אני מתייחס למה שאמרת, לשימוש שהשתמשת בביטוי הומור יידישאי. עד היום, אני לא בטוח שהקהל הרחב, ואפילו באקדמיה, יודעים להגדיר בצורה מדויקת מה זה הומור יהודי. לא יידישאי, אלא מה זה הומור יהודי, נקרא לו הומור ביידיש על רקע יהדותי. כי לא כל בדיחה שמספרים על יהודים זה הומור יידישאי או הומור יהודי. העניין הזה הטריד אותי במשך שנים. האם יש הומור יהודי ספציפי שהוא נפרד ושונה מן ההומור אצל עמים אחרים? זה כל כך הטריד אותי, שבמשך 18 שנה כתבתי ספר שהופיע בינואר השנה, שנקרא החוש השביעי.
אני מסביר שם למה אני קורא לו ככה. אני ביססתי את התשובה, האם קיים הומור יהודי ספציפי שהוא שונה מהומור של עמים אחרים, ביססתי את התשובה על כ10 חוקרי הומור יהודי והומוריסטים, והתשובות שהם נתנו לשאלה הזאת. וברגע שהספר יצא, מיד פרצה הקורונה, ואני נתקעתי עם 500 עותקים, שנורא קשה לי לשווק אותם, מכיוון שגם בבית אין לי מקום, וחלק הם נמצאים אצל המול בבית שלו, חלק אצלי, אבל מיד כשזה הופיע, זה היה עוד חודש וחצי לפני שהקורונה פרצה, והספקתי לשווק כ50 עותקים. היה עניין מיידי, במיוחד מצד סוכנויות ישראליות שקונים כל ספר שמופיע בארץ, ומוכרים אותו בדולרים במחיר כפול ומשולש ויותר בחוץ לארץ, כן? זה לבדו שווה בדיחה. זה לבדו שווה בדיחה, זה נכון, ומיד קנו אצלי 3 סוכנויות כאלה, אחת אנטיקווריאט בתל אביב, ו2 שמתפרנסים מלמכור ספרים לאוניברסיטאות בחוץ לארץ, יותר מ30 עותקים. והיו עוד כמה אנשים שכשפרסמתי שיצא ספר כזה, הזמינו ועוד הספיקו לשלם ולקבל את הספר. עכשיו, בספר הזה, אני הגשמתי אחד החלומות שלי, שעליו אני מדבר הרבה, אבל אתם יודעים, לדבר על חלומות זה לא מספיק, צריך לממש אותם. בספר הזה, החוש השביעי, הוספתי מפתח שמות ועניינים מפורט של 26 עמודים, כך שכל מי שלוקח את הספר ביד, הוא מתחיל לקרוא אותו מהמפתח, מיד מקבל תמונה, אלה הם חוקרי ההומור וההומוריסטים שאני מטפל בהם, מה הם הנושאים, כן, שמופיעים בספר שאותם אני מנתח, ואני בתוך הדוגמאות, עשרות או אולי מאות דוגמאות, ביידיש כמובן, אני מיד נתתי תרגום לעברית בשביל הקורא העברי. אבל זה היה בגלל ששלמה אמר הומור יידישאי. אני הייתי קורא לו הומור יהודי, במידה והכוונה היא להומור שכתוב ביידיש עד למלחמת העולם השנייה, כולל תקופת השואה. כי אני עשיתי ניסיונות במשך השנים, ואותם, זה לא רק בדיחות, הומור יהודי עד למלחמת העולם השנייה וכולל בשואה, כלול גם במחזות, בקומדיות שנכתבו ביידיש, כלול גם בשירה הומוריסטית, כלול בסיפורים קצרים, כן? כשאנחנו אומרים הומור יהודי, אז מיד חושבים, וגם אני, על בדיחות, אבל התחום הוא הרבה יותר רחב, עד כדי כך שבספר באיזשהו מקום אני הכרזתי שהומור יהודי זהו ז'אנר ספרותי לעצמו, שלא זכה למחקר ולאיסוף מספיק, אף על פי שקיימים עשרות כבדות של קבצים שבהם נאסף הומור יהודי, ואני אתן דוגמה מהממת אותי, ואני מקווה שגם אתכם. כולכם מכירים את דרויאנוב, נכון?
ספר הבדיחה והחידוד ב3 כרכים. נכון או לא? נכון. רק אחד ענק. כן, כן, כן. כן, כן. אוקיי. עכשיו אני שואל אתכם, מהו המקור של 3 הכרכים האלה? עברית? בכלל לא. הספר הזה בנוי מתרגום של החומר שדרויאנוב אסף ביידיש מאז ראשית המאה ה-20. וההוכחה היא בפתקים ביידיש שהוא אסף שנמצאים בארכיון שלו. אני נסעתי במיוחד לבדוק את הארכיון של דרויאנוב בתל אביב, ומצאתי מאות הפתקים האלה ביידיש, שכשהוא תרגם אותם לעברית, הוא שילב אותם ב3 הכרכים האלה. גם מצאתי שדרויאנוב, שהוא נחשב לכותב תולדות העיר תל אביב, והוא גר בתל אביב, וכותב תולדות היישוב, וכותב בעברית, מצאתי שם גזרי עיתונות בארכיון שלו, שכבר ב-1912, בעיתונות יידיש, הוא פתח מחקר על הומור ביידיש, והביא שם תוכנית לאסוף את זה, והביא שם כבר דוגמאות ראשונות. ב-1922 הוא פרסם לראשונה בכרך אחד את ההומור בעברית, פרסם את מה שאחר כך הפך ל3 כרכים. ודבר פיקנטי, במבוא של מהדורת 1922 של דרויאנוב בעברית, במבוא הוא כותב על אוספי הומור אצל עמים אחרים, וכל מיני סוגים של הומור. בין היתר, באחת ההערות שהוא מביא במבוא, הוא מזכיר הוצאות רבות אצל עמים אחרים של ז'אנר שהוא לא כלל ב3 הכרכים ולא בכרך של 22. והוא קורא לז'אנר הזה של הומור אירוטיקה אטרוסטיקה, בדיחות מפולפלות. והוא מביא ביוגרפיה אצל עמים אחרים. כאשר באתי לבדוק את הארכיון שלו, מצאתי פתקים עם סוג כזה של הומור, שהוא לא הכניס לתוך ספר הבדיחה והחידוד, כנראה מתוך גישה פוריטנית, כן, שכאשר 3 הכרכים האלה, בוודאי ב-22, 1900, כן, הקהל והוא עצמו לא היו מוכנים לטפל בזה, נגיד, מזווית ראייה אקדמית. כן. אבל זה היה רק תגובה לשלמה על הומור יידישאי. אני סיפרתי לכם, אני חושב, כמעט בטוח, בשיעור הראשון או השני שבו הייתי, על כך שבערך לפני 20 שנה שאל אותי סוכן נוסע אנגלי שהגיע למשרד, תגיד לי מהו הומור יהודי. ואני עדיין לא קראתי את הספר שלך, כי הוא כנראה אז עדיין לא יצא, ואמרתי לו שלא קראתי דבר על זה, אבל אני חושב שזה הומור שמבוסס על מצבים מקבריים או עצובים, ושזה סוג הומור שאתה מחייך בו, אבל אתה לא צוחק. לא הזכרתי את הצד היהודי עצמו, זאת אומרת, זה לא חייב להיות, לפי דעתי, סיפור שמתקיים בבית כנסת או במשפחה יהודית, אלא על כל דבר.
ואז הוא סיפר לי, ביקש ממני דוגמה, ואני סיפרתי את הדוגמה, ולא אחזור על זה. האם אתה יכול להרחיב? רגע, תספר אותה, כי נדמה לי שמה שאתה מספר עכשיו, סיפרת לי אישית אחרי אחת הפגישות, לא בפני כולם. כן, הסיפור הוא שאדם יושב על יד מיטתו של בנו הנוטה למות, והוא אומר לו, אינגלה, כשאתה עולה למעלה תדאג שתהיה לי פרנסה, ושאחותך החולה תבריא, ושאמך המשוגעת תמצא מזור לכל תחלואיה, ושהבעלה, בקיצור, הוא נותן לו רשימת דרישות ארוכה מאוד, ואז עובר שם איש זקן ואומר, הרזך אויס רביד, wenn man hat so viel Sachen zum Messer sagt, schick mir ein Kind? יפה. איפה שמעת? מה המקור שלך? אני באמת לא זוכר. אני לא זוכר. אבל אני חושב שזאת בדיחה מאוד יהודית, למרות שאין שום אלמנט יהודי מוזכר בה. בסך הכל... רגע, אני חולק עליך. מה זאת אומרת אין שום אלמנט יהודי? שאדם עולה לשמיים ויש בשמיים עולם הבא ודברים כאלה? זה נדמה מאוד יהודי. מה שאומרים ביידיש, זול זיך מיין, כן? זאת אומרת שהוא ישתדל עבורנו כשהוא יגיע לשמיים. עכשיו, כן. סליחה, לסיפור הזה יש המשך. כן. ההמשך הוא כשבני הצעיר עבר ברית מילה, קיבלנו קצת כסף כמתנות, ואני קניתי בכסף הזה תמונת אקוורל של יוסל ברגנר. עכשיו, כדי שלא תחשבו שהאקוורלים של יוסל ברגנר באותה שעה לא היו כל כך יקרים, מה שהיה יקר זה תמונות השמן שלו. ואנחנו תלינו את התמונה בבית, ובמשך הזמן היא דהתה. ואז אשתי שתחיה, הרהיבה עוז, והתקשרה ליוסל ברגנר, וסיפרה לו שיש לנו תמונה, והיא מבקשת שהוא יחזק את הוא שמח מאוד, והוא אמר, תבואי. והיא באה, והוא חיזק את התמונה, וגם נתן לה מתנה ספר שכתבה רות בונדי על חייו, וגם צייר לה פומפיות על העמוד הראשון, שזה אחד המוטיבים שחוזרים בתוך וביום אחד הוא צלצל ואמר, אתם יכולים לקחת את התמונה, ואני באתי איתו. ואז, זאת אומרת, כשהסתכלתי בספר, היה בתוך הספר הזה עוד סיפור, שאני חושב שהוא בדיחה יהודית, ואולי הוא... באיזה ספר? הספר שרות בונדי כתבה על חייו. על חייו של יוסל ברגנר? מה? על חייו של יוסל ברגנר, כן. אוקיי. לא שמעתי על הספר הזה. אתה זוכר מתי זה יצא ואיפה? לא. אני, אם אחפש בספרייה שלי, יכול מאוד להיות שאמצא אותו, ואני ברצון אומר לך. אם תמצא במקרה, תספר, כן. בסדר. ושם, זאת אומרת, כשקראתי את זה, נזכרתי שאותו אדם אנגלי שלא סיפרתי את הבדיחה, פחדתי שהוא יבקש ממני עוד בדיחה, ולא הייתה לי. ואז בתוך הספר הזה מצאתי את הסיפור הבא, שאדם הולך אחרי ארונה של אשתו, ואחריו הולכים כל יתר האבלים והמלווים, וממש מאחוריו הולך המאהב שלה, והוא מתייפח כל עוד נפשו. ואז בסוף נמאס לו לבעל, הוא פונה לאחור ואומר, תפסיק לבכות, אנחנו נמצא לנו מישהי אחרת. טוב, אני חושב שזה הומור יהודי, למרות שאין פה שום דבר יהודי, חוץ מלוויה. לוויה זה לא דבר יהודי? כן, אבל אנשים מתים גם במקומות אחרים. לא,
מתים זה נכון, אבל השאלה, אם בסיפור שקראת, יש תיאור הלוויה, מי הולך ליד הארון ואיך, אולי אין תיאור של הלוויה. אבל תראה, העניין מה זה הומור יהודי, לדעתי, זוהי שאלה כבדת משקל. אני לא יודע אם הרי אני לא סמכתי על עצמי, אלא אני הסתמכתי על אלה שחקרו הומור יהודי. למשל, על פרופסור דוב נוי, על אהרון צייטלין, על פרופסור עקיבא ארנסט סימון, שאתם תתפלאו, הרי עקיבא ארנסט סימון נחשב, הוא היה ראש החוג לחינוך באוניברסיטה העברית, הוא היה יקה מגרמניה, אבל הוא כתב ספרון בגרמנית ב-1929 על הבדיחה היהודית. זה חיבור קלאסי על ההבדל בין הומור יהודי להומור אצל לא יהודים, ועוד על כמה וכמה חוקרי הומור. אם לסכם את התגובה שלי למה שאמרת, אין ספק, כדי להגדיר מה זה הומור יהודי, צריך קודם, אתה אמרת שהכרת רק 2 בדיחות, צריך לאסוף לא רק את הבדיחות, אלא גם את הספרות ההומוריסטית, ואז להגיע למסקנה, האם יש משהו מיוחד בהומור היהודי שהוא שונה מבחינת התרבות היהודית מתרבויות אחרות. אני בספר שלי עונה בחיוב, וגם מפתח קצת תשובה משלי, אבל בהסתמך על גדולי החוקרים וההומוריסטים בתרבות יידיש. אבל אני רוצה לחזור לקו הישר שהיינו שם, ששאלנו, שעניתי או שנשאלתי, כן, האם האוניה הפרסונלית של עברית ויידיש קיימת עדיין כיום, והאם יש היום כותבים ביידיש במדינת ישראל? אדם, מה אתה אומר? או כבר שאלתי אותך. לא, אני נותרתי אחרון. אוקיי. אני יודע שכותבים ביידיש במדינת ישראל, זה בוודאי ובוודאי. מיכאל פזנבאום, יידישלנד של ולבל צ'רנין. אפילו יצא תרגום לספרו של אדגר קרת לפני שנה. של בית לויק. בית לויק זאת הוצאת ספרים שקיימת כבר 50 שנה לפחות, שמוציאה ספרים כל שנה ביידיש. הלאה. עכשיו, אני כמובן, אבל אני חייב לשאול, ואני מתנצל על כך, מה זה אוניה פרסונליס? מה אתה חושב שאני יודע? אני חיפשתי במילון. כן. מה זה אוניה פרסונליס? אני ניסיתי, כשהזכרתי את זה, ככה בצורה מחתרתית, להכניס את ההסבר. כאשר יש 2 אלמנטים שהם שונים מבחינות מסוימות, אלמנטים לשוניים או תרבותיים, אבל הם משולבים בתוך תרבות אחת, כן? אז זה כאילו אחדות של אלמנטים שונים. פה מדובר כיצד העברית משתלבת בתוך היידיש, הם מבחינת השפה, הם מבחינת התרבות. אני לא נכנסתי לזה, אבל פעם אולי נדבר על כך שתרבות יידיש היא לא תרבות יידיש בלי העברית ובלי התורה ובלי האלמנט התרבותי היהודי. כן? זאת אומרת, תרבות יידיש בנויה, הבודהיסטים לא יגידו ככה, כן? סיפרתי לכם פעם שהייתה לי תלמידה שלמדה בבתי ספר הבוד בניו יורק. היא באה לאוניברסיטה העברית ללמוד אצלנו יידיש, היא ידעה יידיש נפלא, אבל כל פעם שהופיעה מילה עברית, כאילו מסך ברזל ירד מול העיניים שלה. כי ככה לימדו אותם בבונד שם בניו יורק. יידיש, וגם לא ברית המועצות, כן? אבל יידיש זוהי תרבות המשלבת בתוכה את התרבות העברית. גם בגלל שלמדנו בחדר, ואני כולל את עצמי מאז ומתמיד, ולמדנו, סיפרתי לכם איך למדנו חומש
אני אומר, למדנו, גם אני למדתי ככה. ויוי מארות גזור, אדוינוי גונישט. כי לא יגידו פעמיים השם מפורש. אז אומרים, אדוינוי, שום דבר גונישט. אל צו מוישה מוישה. היו מתרגמים כל מילה לילד, כן? ילד בן 5, 6 בחדר. כל מילה מיד, מהחומש, מיד ליידיש. אין דוגמה יותר מעניינת של הצמידות של שתי השפות, מאשר החינוך שאתה מקבל כשאתה ילד קטן. אז אני מקווה שאיכשהו הסברתי, לפי כוחותיי מה זה אוניה פרסונליס, אתה גם תמצא את זה בכל מילון לטין. אז כאילו, אני מתפתה כל פעם להתחיל לענות ביידיש, וחושב שזה אולי לא מתאים. לא, זה מתאים. זה בהחלט מתאים, רק שהפתעת אותי אז, כי ציפיתי לתשובה ולא הבנתי. Ihr kennt reden. Wie viel ihr wollt auf Jiddisch? המטרה של הפגישות האלה בזום, זה שאם נחזיק מעמד כולנו, בסוף נעבור ליידיש לגמרי. ניסיתי פעם אחת, וראיתי שהיו שהתקשו. אני אנסה עוד כמה פעמים בעתיד. כן, אז מה אתה אומר? אז ich meine, in Israel jetzt Yiddish is a Sprach, wo es anders von Hebräisch למעשה. Es muss sein anders von Hebräisch. כן. כלומר, השפה מוצגת כאחר בתוך התרבות. נכון. מבחינת הגישה. אבל היא בהכרח. כלומר, עצם העובדה שמישהו כותב ביידיש, זו בחירה לא לכתוב בעברית ולכתוב בשפה שרוב העם מתנגד אליה במידה מסוימת. הוא ברור שחרדים לא יקראו את הדברים החילוניים שנכתבו ביידיש, ולדעתי, כשנשאלתי את בית לוי כמה ספרים יצאו של התרגום לאדגר קרת, הם אמרו 400. בסדר. באותו זמן אני עבדתי בחנות ספרים, כן? כן, נכון. והם יוצאים באלפיהם בעברית. לא, זה ברור. סליחה. כן? אנה, רצית להגיד משהו? כן, רציתי. אנחנו עכשיו מדברים בישראל, בארץ ישראל, זה הומור יידישאי, אבל זה מפולין, זה גדול, מתרבות, יש לנו לפני מלחמה, יש לנו קברט, זה גדול, זה חיה, זה שמונצס, זה חיה, משהו, Schmonzes, also now, if it's now, it's schmonzes. It's something special. Neglectable. כן. משהו לא חשוב. זה מתרבות, זה גדולה מתרבות. בשמונזס, בחומור, גם זה בגטו, זה חיה קברט. It's the big tradition of the humor, of the schmonzes, of the song, with special. יש לנו פולנית, יש הרבה גדולה מתרבות, זה יש קונטינואציה, עכשיו יש קונטינואציה בהומור יידישאי. איך אתם קוראים בפולנית דובצ'יפניק? דובצ'יפניק, נכון, דובצ'יפניק. זה תרגום בעברית? כן. מה זה? זה דובצ'יפניק, זה שמונצס. בדיוק. טוב, אנחנו, עכשיו אני עונה למה שעניתי לו, אני אומר, התשובה שלי, מה שעניתי לאותו רופא בגרמניה, כשהוא שאל אותי, כן, האם עדיין האוניה הפרסונלית של עברית ויידיש קיימת בספרות בימינו במדינת ישראל? אז קודם כל, קיימת כתיבה ביידיש במדינת ישראל. מהתשובות שלכם לא שמעתי על זה הרבה, וזה מעיד שלא כל כך יודעים. אנחנו לא ניכנס עכשיו לתת רשימה עמוקה של כל מה שקיים במדינת ישראל. אבל
אני רוצה להגיד שלפני 3 שנים, יותר, לפני 8 שנים, נוסדה בתל אביב הוצאת ספרים שמוציאה רק ספרים שנכתבים ביידיש עכשיו. בין הספרים האלה, יצאו כמה, בין הספרים האלה יצא ספר בשם רינגן, חוליות של שרשרת, כן? והספר הזה כולל כ-30 משוררים כותבי יידיש, שכולם נולדו אחרי השואה, כן? אחרי שנות ה-40. והם יושבים בכמה וכמה מקומות בעולם, וכותבים שירה ביידיש. כן? באנגליה, בצרפת, בארצות הברית, ברומניה, בכל מיני מקומות, ושירתם היא שירה באמת, כן? ביידיש, של אנשים שיודעים את השפה. עכשיו, השאלה, האם האוניה הפרסונליס, האם היידיש הזאת שנכתבת במדינת ישראל, אני הזכרתי גם את הוצאת בית לוי, ששם יוצאים לא תרגומים ליידיש, אלא יוצאים ספרים שנכתבים ביידיש. האוניה הפרסונליס, זאת אומרת, השילוב בין עברית ליידיש, תמיד תלוי בכותב. כמו שאמרתי קודם, יש אחוזים שונים ביידיש של כל אחד מאלה שכותבים ביידיש, תלוי מה הוא למד, תלוי מה השכלתו הדו-לשונית והיהודית, כן? וגם אמרתי שלא חקרו מספיק כמה עברית ובאיזה שכבות אוכלוסייה של כותבים קיימת בתוך שפת היידיש הנכתבת. אבל זה לדעתי נושא באמת מרתק. אני עובר לנושא השני שרציתי היום להזכיר. מה קורה היום בתחום של חקר ספרות יידיש, ואני רק אגע בהתפתחות של ימים אלה, שקשורה לשאלה, אתם יודעים שבספרות יידיש מדברים על 3 קלאסיקונים, ואומרים, מי הם הקלאסיקונים של ספרות יידיש המודרנית? כן, זוכרים את מי מזכירים כקלאסיקונים של ספרות יידיש? מלאכם פרץ ומנדלה. מנדלה? עכשיו, אומרים, הקלאסיקונים של ספרות יידיש, זה מקובל על ידי כל מבקרי ספרות, אומרים מנדלה מוכר ספרים, הראשון, ספרות יידיש המודרנית, השני י"ל פרץ, השלישי שלום עליכם. אבל תראו איזה תופעה מעניינת. מתי, אף על פי שהם לא היו באותו גיל, הם מתו שנה אחרי שנה, אחד אחרי השני. פרץ מת ב-1915, שלום עליכם מת ב-1916, מנדלה, הכי זקן, מת ב-1917. לפני תום מלחמת העולם הראשונה. אז אני שואל, ולא רק אני שאלתי, אלא מבקרי ספרות שאלו, אז מה, אין יותר קלאסיקונים בספרות יידיש? האם ספרות יידיש נגמרה ב-1917?
האם אין סופר מכל הפריחה של ספרות יידיש דווקא אחרי מלחמת העולם הראשונה, שמגיע לו תואר של קלאסיקון של ספרות יידיש? כי ממו נפשך, כמו שאומרים. מה זה קלאסיקון? טי.אס. אליוט, המשורר האנגלי, הוא כתב ב-1944 מאמר מה זה קלאסיקון. כן? לא אכנס עכשיו להגדרות שלו, אבל אם לתת הגדרה מהר ובקיצור, הרי הקלאסיקון של תרבות מסוימת, של ספרות מסוימת, צריך לשקף את ההישג הכי גבוה של שפת התרבות של הספרות הזאת, והרמה הספרותית הגבוהה ביותר שאותה תרבות הגיעה בזמנו. את זה אפשר להגיד על מנדלי מוכר ספרים, מכיוון שלפני חצי שנה, לא חגגנו, אלא ציינו, מה ציינו? לפני חצי שנה? לא, לפני אולי 3 שנים. ציינו 100 שנה לפטירתו של מנדלי מוכר ספרים, והיו כינוסים באקדמיה ללשון העברית, והיו כינוסים בחוץ לארץ ובארץ, בכל מיני מוסדות. ומנדלי ידוע אחרי 100 שנות של פרסום ספריו וחקר יצירתו, הוא ידוע כאבי שתי הספרויות, אבי ספרות יידיש המודרנית ואבי ספרות עברית המודרנית. פרץ, שנחשב כקלאסיקון של ספרות יידיש, ידוע כמי שהכניס, וזה כבר אמרתי פעם כשדיברנו על מוני, הוא הכניס לתוך ספרות יידיש את התיאור של היחיד, של דמויות של יחידים בספרות יידיש. הוא כתב גם על העם, פולקסטימלכע געשיכטן, סיפורים על העם הפשוט, ועוד כרך חסידיש, על סיפורים בסגנון חסידי, ושפתו היא כמובן שפה שהוא הביא אותה לשיאים שלא היו עד זמנו, ושלום עליכם כמובן שנחשב לגדולי הסופרים, איך אומר סדן, שהשיח את לשונו של העם, השיח את שפתו של העם, נתן לעם פתחון פה, והעלה את הלשון של יום לדרגה ספרותית שלא הייתה עד זמנו. עד כדי כך שהיום לפעמים קשה לדעת אם ככה דיבר העם, או שבעקבות שלום עליכם, שהעם מאוד קרא והכיר, העם התחיל לדבר כמוהו. ואז, איך אומרים בארמית, והדרה קושיה לדוקתא, חוזרת הקושיה לראשיתה. מה, לא נולד סופר שיכול להיחשב כקלאסיקון ב100 השנים האחרונות? את השאלה הזאת שאלו, ומי שניסה לתת תשובה נחמן מייזיל. נחמן מייזיל, שהיה חוקר של ספרות יידיש, מהמייסדים
ב-1918 בקייב, של הקולטורליגה, הוצאת הספרים והאגודה לתרבות יידיש, שעברה בשנות ה-20 לוורשה, ושם פיתחה תרבות ענפה והוציאה ספרים רבים. נחמן מייזל כתב מאמר איפה שהוא טען שהקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש הוא שלומש. והדבר נשאר ככה קצת באוויר. אף אחד לא ערער על קביעתו של נחמן מייזל, אבל גם אף אחד שאני מכיר לא בא לחזק את התזה שלו. למעשה, מה שנחמן מייזל ניסה לעשות, זה להגיד, האם ב100 שנות יידיש שהתפתחה מאוד אחרי הקלאסיקונים, האם קם לנו סופר שראוי לכותרת הסופר שהעלה את לשון יידיש ואת ספרות יידיש לדרגה אומנותית כזאת, שהיא משקפת את רוחו של עם ישראל ותולדות תרבותו ב100 השנים האחרונות, מ-1918 ועד ימינו כ100 שנים אחר כך. אני מודה שאחרי שעסקתי בחיים גראדה במשך שנים רבות, וחקרתי את יצירתו, הגעתי למסקנה עם עצמי, שהוא ראוי לתואר של הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש. וכדי לבסס את טענתי, לא סתם לקשקש ולהגיד, אני חושב. אני כתבתי מאמר בעברית ובאנגלית, כי רציתי שזה יגיע גם לעולם היהודי בחוץ לארץ, איפה שניסיתי לבסס את הטענה הזאת, ופרסמתי את המאמר בצורה חצי מחתרתית, מכיוון שבאקדמיה אדו, באתר הזה של האינטרנט, כן, כל אחד יכול לפרסם מה שהוא רוצה, והייתי בטוח שמיד יקומו ויעלו עליי ויתווכחו איתי ויהיה שמח. אף אחד לא קם. אני לא יודע אם לראות בזה סימן טוב או סימן רע. ובכל זאת לא נרגעתי, מכיוון שהשאלה הזאת, האם ב100 השנה האחרונות קם בספרות יידיש סופר שראוי לקבל תואר שמי שביטא בצורה אומנותית דרך שפת יידיש את רוחה של תרבות יידיש, שלא הייתה דבר קטן ב100 השנים האחרונות. שאלה זאת צריכה דיון ועיון, ואני אהיה הראשון שישמח שיבוא מישהו או שיסכים איתי או שיפריך. יפריך אומרים? יפריח. כן? יתנגד ויציע מועמדות אחרת. הייתה פה ושם היו ניסיונות להגיד בשבי זינגר, או דוד פינסקי, ועוד כמה דברים כאלה, ניסיונות כאלה, אבל אף אחד לא ביסס את זה. הם היו ציוצים, אבל לא ניסיונות רציניים. ועכשיו אני בא לתכלית של הקשקוש, לא קשקוש, של השיחה הזאת. כמה זמן נשאר לנו? אדם? 20 דקות. כמה?
10 דקות. 12 דקות. אוקיי, אז אני אומר, לא נרגעתי, אני מאוד הייתי שמח שיהיה דיון על השאלה הזאת, מה קרה ב100 השנים האחרונות, ואז ניצלתי את ההזדמנות שלפני כ6 שנים, יום אחד אני בא לבית לייביק לדבר על איזו הרצאה, כן, על ספר שהוצאנו במפעל דוב סדן. ויושבת שם גברת, שכיום היא מתקרבת לגיל 88. והיא מספרת לי שהיא כתבה דוקטורט על הפרוזה של חיים גראדה, והגישה את הדוקטורט הזה באוניברסיטת בר אילן, בהדרכתו של פרופסור יהודה פרידלנדר, דוקטורט איפה שהיא מנתחת את הפרוזה של הסופר חיים גראדה מווילנה. את הדוקטורט היא הגישה ב-1999. אז אני שואל אותה, אפשר לקרוא? אז נשלחה דיסרטציה, קראתי, ומיד הצעתי לה לפרסם את זה כספר במפעל דוב סדן של האוניברסיטה העברית, שאותו אני מנהל. וזה כבר 4 שנים שבמפעל דוב סדן אנחנו טורחים לערוך, הרי אתם יודעים, דוקטורט זה דוקטורט, כדי להפוך אותו לספר, צריך לעשות כמה התאמות שמתאימות לספר. הקלדנו מחדש את הטקסט, ערכנו אותו לספר, תרגמנו מאות ציטוטים ביידיש מכתבי גראדה, שהמחברת הכנסה ביידיש, תרגמנו את זה לעברית, וזה הגדיל את הדוקטורט ב100 עמודים ויותר, בשביל הקורא העברי. והספר הזה נמצא עכשיו בהגהות, וייכנס בקרוב לדפוס, מקווה שיופיע בסוף השנה. הספר נקרא הוויה ושברה, על פי הפרוזה של חיים גראדה, יליד וילנה, שבמרכז הפרוזה שלו תיאור יהדות וילנה, העיר וילנה, האנשים בה. עכשיו, חיים גראדה הוא לא רק פרוזאיקון. חיים גראדה התחיל בווילנה בשתי מלחמות העולם כמשורר. וגם אחרי מלחמת העולם השנייה, כאשר הוא עם פרוץ המלחמה ברח לברית המועצות, ואחר המלחמה הגיע לפריז, שעה שם כמה שנים, וב-48 היגר לארצות הברית. גם בארצות הברית, כן? גראדה נולד ב-1910 ונפטר ב-1982. אז גם בארצות הברית הוא המשיך להיות גם משורר וגם פרוזאיקון. אפשר להגיד שהספרים שהוא פרסם הם 50-50, 50% ספרי שירה, גם על וילנה ואישיה, וגם פרוזה. עכשיו, כדי שיהיה מושג בקצרה מי זה חיים גראדה, דרך אגב, מישהו מכם קרא פעם משהו ביידיש או בתרגום לעברית של חיים גראדה? צמח אטלס. מי אומר? אדם? צמח אטלס ומיין קריג מיט הרש רזינר. רסיינר. קראת את זה
את צמח אטלס ביידיש או בעברית? צמח אטלס, כמה מהפרקים קראתי גם ביידיש המקורית, אבל את הספר בעברית קראתי. את מהמקרי קראתי ביידיש. הנפיג מתושך סיינר? כן, את זה קראתי ביידיש. קראת ביידיש. במסגרת לימודיך בספרות יידיש באוניברסיטה? כן, כן, אצל עופר דינס. אוקיי. אבל חוץ ממך, אני חושש שאף אחד לא קרא. ולמה אני שואל? מכיוון שאם זה נכון מה שאני טוען במאמר, שחיים גראדה הוא הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש, חובה לדעתי על מי שמתעניין בלשון ובספרות יידיש לקרוא את גראדה. ואני אגיד עכשיו למה. ולמה אני חושב שמגיע לו, איך אומרים? התואר הזה של קלאסיקון רביעי. ואני מסתמך, אחד הנימוקים שלי, מסתמך על מה שגראדה עצמו אמר, לא לגבי עצמו, אלא על מה שהוא טען, מה חסר בספרות יידיש, ממנדלה ועד לספרות יידיש המודרנית, וכשהוא אומר מה חסר, הוא בעצמו, הוא אף פעם לא ניסח את זה ככה. מה שחסר, שזה דרך אגב עוד מעט תשמעו חיוני ביותר מהחיים היהודיים שיהיה תואר בספרות, הוא בעצמו טיפל בזה ביצירתו בצורה מאוד ממוקדת ורחבה. גראדה טוען, כן, שממנדלה דרך פרץ, ושלום עליכם, ואני לא אכנס לפירוט של הטענה שלו, כולל ספרות יידיש המודרנית, כולל שלומש, אף אחד מהם לא נגע ביצירות הספרותיות שלו, באחד המוקדים של החיים היהודיים, שבלי המוקדים האלה אין חיים יהודיים. ומהו המוקד הזה? ואז גראדה אומר, תיקחו את ספרי היזכור. אתם יודעים, עד היום יצאו כ-900 ספרי יזכור לערים ועיירות של יהודי מזרח אירופה. אם אני לא טועה, היו כ3,000 ערים ועיירות יהודיות. ובמשך השנים אחרי השואה, יהודים יוצאי כל עיירה ועיירה, זה היה מין תנועה עממית, עם מיסטיכיה כזאת, מין רצון ששום דבר לא עומד מולו, להנציח את מה שהגרמנים החריבו. וכל יוצאי הלנדסמנשפטן מכל העיירות מצאו בקרבם אנשי עת וסופרים שערכו עד היום כ900 ספרי יזכור. זהו תחום מחקר ותחום לחקר תולדות תרבות היהודים במאה ה-20, שלא כל כך זכה עד היום, זכה קצת לחוקרים, אבל בספרי היזכור האלה יש אוצר של ידע היסטורי וספרותי ותיאור של חיי היומיום של יהודים במזרח אירופה. בדרך כלל ספרי יזכור יש להם מבנה שטנצי כזה. החלק הראשון מתאר את תולדות העיירה, את כל ההיסטוריה של העיירה. החלק השני מתאר את גורל העיירה בידי הנאצים כאשר הם כבשו אותה. החלק השלישי מתאר את הפזורה של אלה שנשארו בחיים, לאן הם היגרו בארצות הברית, ארצות אחרות,
והלנדסמנשפטים שהם הקימו, כן, באתרי הזיכרון וכו'. בתוך החלק של ההיסטוריה של העיר או העיירה, ובתוך החלק של החלק שנחרב בידי הנאצים, יש בדרך כלל, כמעט ללא יוצאים מן הכלל, פרקים על הישיבות והרבנים וחיי הדת והמוסדות שהיו בכל עיירה ועיירה. בא חיים גרדה וטוען בהרצאות פומביות שאת החלק הזה של לימוד בישיבות במשך המאה ה-19 וה-20 ועוד לפני, שמות הרבנים והמלמדים בישיבות, וחיי היום-יום הדתיים בהנהגת הרבנים, כל זה, ספרות יידיש לא נגעה בזה, ובמידה והיא נגעה, זה היה סטריאוטיפי ולא רציני. עכשיו, אחרי שאני קראתי וחקרתי את יצירתו של גרדה, זה מה שהוא עושה. הוא ממלא את החור המוזר הזה, כי אפשר לשאול איך זה יכול להיות. האם גרדה צודק? מה? שלום עליכם, מנדלי, פרץ, כל סופרי יידיש המודרני, שלומש, שלומש פחות מכולם דרך אגב, כן? מה זה? ספרות יידיש לא טיפלה בלב ליבה הפועם של יהדות מזרח אירופה. ומי שיקרא את הפרוזה ואת השירה של חיים גרדה, נמצא את זה מפני שהוא תלמיד של הישיבות בווילנה. הוא היה בחור ישיבה. עד לגיל 20, 22, הוא היה בחור ישיבה עם זקן. הוא הכיר את הרבנים ברחוב בווילנה. הוא למד תורה. הוא היה אחד מ3 תלמידים פרטיים של החזון איש. מישהו שמע מי זה החזון איש? ברור. לא, אל תגידו ברור, תגידו מי זה היה. בכמה מילים. הוא היה גדול הדור, אני חושב שהוא נפטר לפני 20 שנה, אני לא זוכר מתי, והוא היה הפוסק הבלעדי בבני ברק ובסביבה. אגב, בן גוריון קיים איתו קשר ביחס לגיוס וביחס... הוא היה... כן, אני לא יודע עליו הרבה יותר מזה. אוקיי. הוא היגר מווילנה, הרי הוא היה בווילנה, הוא היגר מווילנה ב-1933, והוא הגיע לבני ברק, ובבני ברק הוא ייסד שם את כל המוסדות הרציניים שקיימים עד היום. פרופסור בנימין בראון באוניברסיטה העברית פרסם ב-1911 ספר על החזון איש בין 960 עמודים. הספר הכי חשוב על החזון איש. בתוך הספר הזה, תשמעו טוב, בתוך הספר הזה, פרופסור בנימין בראון מצטט לפחות יותר מ-30 פעם מתוך יצירתו של חיים גרדה על החזון איש. אבל פרופסור בראון הוא חוקר, ואני טוען, חוקר כמו פרופסור בנימין בראון, שמכיר כל ספר שנכתב על החזון איש, וכתב את הביוגרפיה שלו, גם הרוחנית וגם האינטלקטואלית של החזון איש. ברגע שהוא מצטט מחיים גרדה, יוצא מההנחה שחיים גרדה, שהיה יוצא ונכנס לחזון איש, והיה מקורב אליו כתלמידו במשך 7 שנים לפחות, כשהוא מתאר את החזון איש בפרוזה שלו, והוא מתאר אותו גם בשירתו
גרדה וגם בפרוזה, בצמח אטלס, ברומן, בשני הכרכים, כשהוא מתאר אותו, יש בזה מקור היסטורי שבנימין ברם סומך עליו. בסדר. אז... רציתי לשאול... ואני מסיים. כאשר דוקטור חנה שטרר מחברת הספר הוויה ושברה על פי הפרוזה של חיים גרדה, הסכימה שאנחנו נוציא את ספרה בעברית במפעל דוב סטן, אני הצעתי לה להוסיף אחרית דבר על חיים גרדה כקלאסיקון הרביעי. המחקר שלה לדעתי הוא המחקר הטוב ביותר שנכתב אי פעם על הפרוזה של חיים גרדה. ובקיצור, למה? כי היא מתייחסת לכל ספר ולכל סיפור ולכל יצירה בפרוזה של חיים גרדה, כולל מיין קריג מיט הרשע סיינר, כחוט שני שעובר כחוט השני לאורך כל יצירתו בפרוזה, וחשבתי שזה יהיה ראוי להביא לשם כאחרית דבר את הטענה שלי המבוססת על הרצאות פומביות של חיים גרדה שעוד לא פורסמו אף פעם, ושאני מתכונן בעתיד להוציא כספר 14 הרצאות פומביות ביידיש, שמזה גרדה התפרנס אחרי שהוא היגר לארצות הברית. הוא היה נוסע מעיר לעיר בכל הקונטיננטים, הוא מרצה בפני יהודים יודעי יידיש במזרח אירופה, על העיר וילנה, על יהדות ועל ההיסטוריה של התרבות היהודית. אני בזמנו פענחתי את כל ההרצאות האלה, הוספתי להם כ1,000 הערות כדי להסביר על מה הוא מדבר, מפני שרוחב ידיעותיו, לא רק ביהדות ובגמרא, הוא הרי היה תלמיד לא רק של החזונים, של ישיבות בליטא. והוא גם היה חובב אומנות רציני ביותר, אומנות בכלל, וגם אומנות יהודית. רוחב הידיעות של האיש הזה, שהיה אוטודידקט, אפשר להוסיף את זה גם כן, לגדולתו כקלאסיקון רביעי. אז ניסיתי רק באיננצ'ל, כמו שאומרים, בקליפת אגוז, לנסות לשכנע אתכם, תחפשו את הפרוזה של גרדה ביידיש, או בעברית, ותקראו, שאם אתם רוצים להכיר את מיטבה של ספרות יידיש במאה ה-20, לדעתי, זהו. מה שמו הפרטי? חיים של מי? של גרדה. חיים גרדה. חיים. עכשיו, אנקדוטה, נסיים באנקדוטה מרה והומוריסטית. יום אחד הייתי צריך לתת הרצאה על חיים גרדה באחד היישובים שלא אזכיר אותו סביב לירושלים. באיזה מתנ"ס, אז מזכירה של המחלקה לתרבות של אותו מתנ"ס התקשרה אליי ואמרה, אנחנו מתקשרים בקשר להרצאה שלך, שאתה תבוא אלינו בתאריך זה וזה, לדבר על חיים גרדה. זוהי הרמה של התודעה במדינת ישראל, של פקידי תרבות במתנ"סים, שלא נדע, להתראות ביום שני, בשעה... ביום שני, כן. תודה רבה, פרופסור, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, להתראות. זין גזונד. כן, וסליחה שתפסתי את הזמן של פרץ, אבל חשבתי שצריך לספר על זה. כן, כן, כן. זין גזונד.
אני רוצה לכתוב ליהודית שלו, שהיא חסרה לנו פה. תגיד באנגלית. Ich will sagen zu Judith Schleven, was ist Krankheit. Ich darf ihr schreiben. כן. Ja, ich will schreiben ihr, אז she was missing. כן, אז mir haben gebenkt noch ihr, התגעגענו אליה, ואנחנו מאחלים לה בריאות טובה. כן. ומחכים לראות אותה. אפשר לכתוב את מי שקל לו יותר. אני אכתוב לה את זה ביידיש. אנה? שכוח אדם. אפשר לשאול משהו את אנה? יו, עבדה. אנה, do you live in Warsaw? כן, נכון, בוורשאו. Do you know the family of מיכאל גרינברג? כן? Yes? If it's the same Greenberg, if I know, yes. Yes. So give him the best greeting of Yair Ben-Zioni, husband of Vicky. Vicky was born in Warsaw, and they came to Israel while they remain in Warsaw. יש לי הצעה, תכתוב לאנה מה שאתה רוצה, שיהיה לפני כתוב באנגלית, כן. זה יעזור לה. כן, נכון, אין בעיה, אין בעיה. Don't know your email address. אדם, יש בכל אימייל אדרס. אוקיי. יש לנו בגרופ, יש לנו הכל בגרופ אימייל. להתראות. להתראות בלה. אנה, אני מוכרח להגיד לך, את שומעת אנה? כן? אני מאוד אוהב את המבטא הפולני שלך. כן? שפת האם שלי, my mother tongue, was Polish. אוי. והשירים ששרתי כילד היו בפולנית. אז תשמע שלמה, אם ככה, אנחנו צריכים להגיד, יש שפולסקן, יש אני סגינאו. גם זה יש, the call mother was calling, חודש דודומו. למשל, שלימק, נסטה פרוגי. פרוגי, דם תיסטרה, נפי רוגי. טוב, בסדר, אנחנו מדברים פולנית. אוקיי, להתראות. להתראות.